רבנו הארי כותב, רבנו הארי הקדוש כותב, בספר עץ חיים, הוא מסביר קצת בעומק עניין בריאת האדם, ואומר שהקדוש ברוך הוא, כשהוא ברא את האדם, הוא הרכיב למעשה שני כוחות. בתוך האדם יש שני כוחות מנוגדים. זה בכלליות. באופן פרטי יש יותר משני כוחות, אבל בכלליות יש שני כוחות. אחד זה נשמה אלוקית. לכל אחד מאיתנו יש נשמה אלוקית, חלק אלוק ממעל, שעל זה אנחנו אומרים בבוקר, על זה אנחנו אומרים בבוקר, אלוהי נשמה שנתת בי, תאוריי, אתה וראתה, אתה יצרת, אתה נפחת בי. זה על הנשמה האלוקית שהקדוש ברוך הוא נתן לנו. אבל בשביל הניסיון של הבחירה, הקדוש ברוך הוא ירכיב עם הנשמה האלוקית נפש בהמית. נפש בהמית זה הדבר הכי מנוגד לנשמה האלוקית. כל מה שהנשמה האלוקית רוצה זה בדיוק הפוך. מצד הנשמה האלוקית אנחנו רוצים את הטוב. אנחנו רוצים את האמת, אנחנו רוצים להתקרב לקדוש ברוך הוא, אנחנו רוצים להתקרב לתורה, למצוות, למעשים טובים, ללכת בדרך האמת. זה מצד הנשמה האלוקית. ומצד, גם מידת החסד, הנתינה לזולת, ההתחשבות בזולת, כל זה מבחינות כוחות הנשמה האלוקית. הנפש הבהמית זה בדיוק הפוך. הנפש הבהמית זה כל התאוות, כל המידות הרעות, כל הגאווה, הכבוד, האנוכיות שאדם רק חושב על עצמו. זה הנפש הבהמית. מה עשה הקדוש ברוך הוא בבריאת האדם? מה אומר רבנו הארי, הרכיב את שני הכוחות הכי מנוגדים בבריאה ביחד. וכל הבירור, כל העבודה של כל אחד מאיתנו, מה התפקיד שלנו, מה העבודה שלנו בעולם הזה? העבודה שלנו בעולם הזה זה להאיר ולעורר, לחזק את הנשמה האלוקית, ועל ידי שהנשמה, כשזה קם, זה נופל. כך אומרת התורה. שהנשמה האלוקית מתעוררת באדם, על ידי זה הנפש הבהמית הולכת ונחלשת, הולכת ועד שהיא נעלמת. אצל צדיקים מאוד גדולים, במשך הדורות הם זכו שהנפש הבהמית נכנעה והתבטלה לגמרי. אנחנו עדיין, ברוך השם, רחוקים מהמקום הזה. לא מתייאשים, אבל עדיין רחוקים מהמקום הזה. לפני הגאולה, כל הדורות, למעשה, כל אדם ואדם עובר את הבירור ואת המלחמה של הנפש הבהמית ושל הנשמה האלוקית. ואנחנו כולנו מכירים את זה בתוכנו, איזה מלחמה עצומה יש בזה. יש בזה מלחמה מאוד מאוד גדולה. מה העבודה שלנו? לעורר ולהגביר את הנשמה האלוקית. רבנו, פעם היה מעשה שרבנו היה בחתונה, ובחתונה היה בדחן. פעם לא היה תזמורות כמו היום. אז היו אנשים, בעלי כישרון, היו עושים הצגה, מסמכים את החתן, את הכלה, את הציבור. והיה בתחן, שהוא בא לשם, אז מה הוא עשה? הוא עשה הצגה, לשמח אותם. אז פעם הוא לבש בגדים של כומר, פעם הוא לבש בגדים של רב. ככה הייתה הצגה שלו. כשרבנו ראה את זה, אז רבנו אמר, ככה זה האדם. פעם מלאך, פעם גלח. פעם מלאך, פעם כומר. גלח ביידיש זה כומר. ככה זה האדם. מה רבנו התכוון שהוא אמר את זה? רבנו התכוון, הוא גילה לנו, לפני הגאולה, לפני ביאת משיח צדקנו, המציאות תהיה אצל כל אחד מאיתנו, פעם הלך פעם גלח. יש רגעים שהאדם מרגיש, זהו, אני ומשה רבנו ביחד נתקן את העולם. רבי שמעון יהיה עוזר לנו, רבי שמעון בר יוחאי יהיה עוזר לנו, אבל העיקר זה אני ומשה רבנו. הבעיה, חצי שעה אחרי זה, הוא מרגיש, אני והסמך מהם הולכים להחריב את כל העולם עכשיו. פתאום הכל מתחלף אצל האדם. זה מה שרבנו אמר, פעם הלך, פעם גלח. רבנו אמר בזה נקודה מאוד עמוקה. הוא אמר, לפני הגאולה, המלחמה של הגלות האחרונה, עקבית הדמשיכה, עיקר המלחמות, זה מה שקורה בתוך האדם עצמו.